על פי מה שכותב הגר"א, אבן שלמה. תחזיקו חזק את הכיסא. פרק ג' עוד חטא, אני קורא את הלשון של הגאון מווילנה. הגוזל מחברו ולא החזירו עד כלות ימיו, מוכרחים שניהם, הנגזל והגזלן, לחזור בגלגול העולם הזה. ריבון העולמים, מלא הגזלן, שהוא יחזור בגלגול. למה אני צריך לחזור בגלגול? הגאון מווילנה כותב, מוכרחים שתיהם לחזור בגלגול, הגוזל והנגזל. למה? מלא הגוזל הוא שיענש. למה הנגזל? למה? היה לך למחול. למה לא מחלת? כל שאומרת הגמרא קמ"ט שבת, כל שמענישים את חברו בגללו, אין מכניסים אותו למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. מה הלב שלך אבן? תמחל, תעביר. לא העברת, אז תעבור מלמעלה למטה ותחזור עוד הפעם, טיטולים ומטרנה ועוד הפעם, עוד פעם קורונה, בלגן, מה אתה צריך את זה? תמחל. עכשיו אתם תבינו את הכוח העצום שיש לה גילוי דעת שאנחנו אומרים לפני ברכת המפיל, שהזכרתי אותה לפני רגע. ריבונו של עולם, הרי אני מוחל וסולח לכל מי שהכניס והקנית אותי, עוד שחטא כנגדי בין בגופי, בין בממוני. בין בכבודי, בכל אשר לי, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין בזית, בין בדיבור, בין במעשה, בין בגלגול זה, בין בגלגול אחר. לא יענש שום אדם בסיבתי. מחילה גמורה. אף אחד לא יענש בגללך, ואתה לא תצטרך לחזור עוד הפעם לעולם הזה בגלגול. אז תהיה אדם שמש בלב. לא סתם אומר הבן איש חי עליו השלום בשנה ראשונה פרשת וילך אות A, שהוא תיקן בבגדד שלפני תפילת כל נדרה, כל הציבור יגידו לכולם, רבותיי, תמחלו זה לזה, ויאמרו, מחלנו, כדי שהאדם לא יענש בגללך. אם מישהו יענש בגללך, גם אותך יענשו. לכן זה חמור. כותב הרי קראתי פרשת יתרו, שמות כ"ג, על הפסוק לא תגנוב. תקשיבו טוב. יש מחכמי הקבלה האחרונים שאומרים כי קבלה בידם, כי כל הגונב או גוזל חברו, עתיד לתקן מעובתו ולמות מוות תניינה. זה אומר שהוא יחזור בגלגול, זה מוות שני, זאת אומרת הוא יחזור בגלגול, זה בדיוק כמו הגאון מווילנה, ככה הוא כותב. גם הרמה מפנו, ב10 מאמרות, כותב, בחלק א' פרק י"ח בחיקור הדין, אם לא שילם לחברו מה שגזלו, אפילו המיטה לא תכפר לו. דכתיב את נפש בעליו ייקח, כאילו אתה לוקח את הנפש שלו. אם לא קודם הנגזל מחל, וטובה גדולה היא לנגזל אותו עודנו חי שימחול לכולם, כך כותב, טובה לך. גזלו אותי ואני אמחל לו? כן, תמחל לו, תמחל לו, לא תמחל לו, אז חכה תראה מה יעשו שם בבית דין העליון, אז עדיף תמחל לו. כותב המרחו בשער המצוות פרשת משפטים, אמרו חז"ל בבא קמא קי"ט עמוד א', הגוזל מחברו פרוטה כאילו נפשו גזל ממנו. תבינו כמה נפשות גזלתם. אדם עכשיו עבד בשוק, גזל מהאנשים, כל אלה הנפשות נמצאות אצלו, ובשמיים סופרים, שוקלים, מודדים, כותבים, הכל מתויק על ספר ימיו. נו. וכותב המרחו, כפי ריבוי האורות אשר לנשמה, כך שיעור השפע אשר משפיעים עליו מלמעלה, והוא עניין הממון אשר בעולם הזה. הבנתם כל הממון שלך מה זה? הממון שלך זה ניצוצות מהנשמה שלך, שפע מהנשמה שלך, שכשהיא יורדת, יורדים איתה שפעים. עושה מצוות, יורדים שפעים ומתגלמים בממון. וזה שפעים שקשורים לנשמה שלך. וכשהוא לוקח את זה, הוא כאילו לוקח חלק מהנשמה שלך. כך מבאר המרחו את מה שאומרים חז"ל בבבא קמא, כל הגוזל חברו פרוטה כאילו גזל נשמתו. כי כאשר גונבים ממונו, גונבים ממנו את השפע העליון היורד לנפשו, ואפילו אינו אלא שווה פרוטה. ובזה תבין מה שאמרו חז"ל על יעקב אבינו בחולין צדיק א', חזר על פחים קטנים. מה אתה? פחים קטנים? שקל סטור, יש שם כוסיות ב10 ב10. מה אתה חוזר? פחים קטנים? הבין יעקב שזה חלקים משורשו. זה הנפש שלו. לכן אדם לא יכול לזלזל בנפש שלו, הוא לא יכול. לכן צריך אדם לדאוג שהוא מחזיר את כל הנפשות והכל, וכותב שמה שאם יניח אותה פרוטה שתועבד ממנו, כאילו מניח ויפחתו ממנו את השפע בשמיים. אלא אם כן נותן צדקה. נותן צדקה זה כבר מצוות, זה לא מזלזל בשפע שלו. לכן זה חמור מאוד, אדם שמזלזל בשפע משאיר את כל האורות דלוקים.
משאיר את הדוד, שמש דולק, משאיר את המסגד פתוח והולך מהבית. משאיר כל מיני, צריך להגיד את זה לנשים, בעיקר. נשים, לא מבין למה אתם מחייכים, כנראה שאתם מבינים על מה אני מדבר, אבל צריך להגיד את זה, הן אוהבות לזרוק. לא טעים, יאללה, לזרוק את כל האוכל. בוא'נה, אבל חרם, אנשים בשואה לא היה להם מה לאכול. למה לזרוק ככה אוכל? לא טעים, אז אוכלים גם לא טעים. מה אפשר לעשות? תזרוק, תעיף, תראה, לא יצא טעים. כן, חמור מאוד, זה חמור, זה אסור לזלזל בשפע הזה, זה מביא חרון אף על הבן אדם. מי שעשה תשובה ולא תיקן את הגזל, כותב עליו הזוהר עקב רע"ג, טובל ושרץ בידו. ומבאר הרמ"ק, שרץ זו נוקבה דקליפה. שאומרת הגמרא בפסחים מ"ט, הוא שקץ, זה סמך מהם, ונשותיהם שרץ, זאתי לילי. וכשהוא טובל בתשובה, הוא עושה תשובה, אבל עדיין שקץ בידו. עדיין לילי יש לה אחיזה בו. וכשהוא ייפטר מהעולם, היא תיקח אותו, כי יש לה אחיזה בו. ואם הוא רוצה לתקן, אז בבקשה, יתקן את הכל. וזה כל מה שדיברתי עכשיו, שחוזר בגלגול, זה חוץ מהדין של הקבר. יש דין 3 ימים אחרי הקבר, שהבטן מתנפחת, בדף קמ"ב, מסכת שבת, מתנפחת לו, אומרת לו, תולמה דיעיפת לי, מה שנתת לי, אכלת מגזל, זה התפוצצות המעיים שלו, כל מה שהוא אכל, פח, על הפרצוף שלו, ונכנס לו בתוך הפה שלו. זה נקרא מי שגזל, יש מי שאומר, הדין הזה בא לו על זה שהוא עשה כל ימיו חגים, ויש מי שאומר, הדין הזה בא לו על זה שהוא לא דאג לעניים. זה מחלוקת, בבלי, ירושלמי וזוהר. אחד הטעמים זה הגזל, וזה חוץ מהדין שמחכה בגיהינם, כמו שמובא באוצר המדרשים, שמאכילים אותו חצץ בגיהינם, אכלתם גזל, תאכלו חצץ שמה. שלא תחשבו שהוא חוזר בגלגול, וזהו נגמר. הוא יסבול את כל הדינים שצריך לסבול, ואז הוא יחזור בגלגול כדי להחזיר לפלוני את הגזל שלו.